ערוץ הפודקאסטים מאזינים השקעות מופעל לרווחת הציבור הרחב לטובת העשרת ידע בתחום ההשקעות באפיקים השונים. יוזמת ומפעילת הערוץ הינה חברת פיננסים ניהול הון פרטי בע"מ, העוסקת בייעוץ השקעות. מנחה הפודקאסטים הינו דוקטור איתי גלילי, מנכ"ל החברה. היי רן. שלום. שלום, תודה רבה שאתה מצטרף אליי לפודקאסט. אם אני יוצר איתך קשר כדי שנוכל לדבר קצת על סביבת המקרו של האירועים הכלכליים והתגובות של המדינות בעולם. ולפני שנצא לדרך, אני אשמח אם תוכל לספר למאזינים שלנו קצת על עצמך, התפקיד שלך. בשמחה. טוב, שלום לכם, שלום לכל מי שמאזין לנו. שמי רן זינגר, אני מנהל תחום מקרו בקבוצת הראל ביטוח הפיננסים. אני כבר נמצא בקבוצת הראל כבר קרוב למעל 13 שנה, ואנחנו עוסקים בעיקר בניתוח הסביבה המקרו-כלכלית שבו הקבוצה עובדת, וגם בישראל ובעולם. וכמו שאתם יודעים כרגע, אנחנו בעיצומו של, איך אני אגיד את זה, הנעילה הגדולה. הנעילה הגדולה של הכלכלה העולמית. מאז שבעצם התפרץ המשבר, הנגיף התחיל להתפשט כבר בכל העולם, ראינו שכל הממשלות, או נגיד מרבית הממשלות בעולם, החלו לנעול את האזרחים שלהם, להגיד, או לנעול את הכלכלה, להגביל את הפעילויות. והדבר הזה בעצם יגרום לצמיחה השנה, או בצמיחה זה מילה נכונה, לשנה לתוצר העולמי להתכווץ בשיעור המהיר ביותר מזה 100 שנה. למרות זאת, אנחנו עדיין מאמינים שהמשבר הזה הוא זמני, ולא ישאירו אותנו נעולים לנצח, ואנחנו כן נראה התאוששות ולקראת המחצית השנייה של השנה, אבל בהחלט אנחנו בנעילה הגדולה, ותמיד, לפני שאני אתחיל לדבר על התחילות המקרו-כלכליות, מה קרה, איך ממשלות מגיבות, איך בנקים מגיבים, מרכזים מגיבים, אני חושב כדי שנתחיל לצאת מהר יותר מכל המשבר הזה, צריכים לקרות אחד משלושת הדברים הבאים. או שנמצא חיסון, או שימצא חיסון בעולם, או שימצא איזה טיפול יעיל, תרופות יעילות לטיפול בחולים שהם חולים קשים יותר, או שימצאו איזה אמצעי טכנולוגי לשפר את הבדיקות, כדי לגילוי אנשים שנדבקים, לשפר את הבדיקות, אמצעי טכנולוגי יעיל יותר, זול יותר, שאפשר לעשות את זה בהיקפים גדולים. אחד משלושת הדברים האלה צריך להתקיים כדי שנראה באמת חזרה, אנחנו רואים, לשגרה נורמלית בעולם. לפני שיקרו הדברים האלה, אני חושב שהחזרה תהיה היא הרבה יותר איטית. קודם כל, אנחנו, סליחה שאני קוטע אותך, אנחנו למעשה מתחילים את הדיון שלנו באחד מדרון מאוד מאוד גדול, כפי שאמרת, בנתוני מקרו של צמיחה כלכלית, ומצד שני, איזשהו תיקון אגרסיבי מאוד מאוד בשווקים, שמנסים איכשהו לאמר על מידת ההתאוששות. קודם כל, עד כמה בסביבה הזאת ניתן בכלל לתת תחזיות? שאלה מעניינת, בתור אחד שעושה תחזיות עם הרבה מספרים ומסתכל על תחזיות אחרות, מנעד התחזיות, הסטיית תקן של התחזיות היא עצומה. כי אני, כולם יודעים שהריבון הזה, הכלכלות ברוב העולם התכנסו כמעט, איך אומרים, דו ספרתית בשיעור שנתי ברוב הכלכלות בעולם. אני חושב שבריבון הראשון בישראל נראה תמיכה של בין מינוס 10 או יותר מינוס 15% בשיעור שנתי במהלך הריבון, וככה נראה גם ברוב העולם המערבי. השאלה הגדולה שמדברים כולם, באיזה קצב תהיה התאוששות? תהיה התאוששות נהירה מאוד, או תהיה התאוששות איטית מאוד? ופה נובע ההבדלים הגדולים של התחזיות בעולם. ולגבי השוק המניות, עכשיו שוקי המניות לדעתי כבר בארצות הברית, מגיבים בעיקר לבנק המרכזי בארצות הברית, שהוא היה הפעל הכי אגרסיבי, והוא נותן לי, וכבר לא מדברים השנה, לדעתי כל החברות, כל האנליסטים שמדברים לפחות בשוק המניות, אני חושב שהם אולי מבינים שהשנה לא יהיו רווחים, לא יהיה, וכולם מדברים גם על שנה הבאה, אבל אי ודאות היא ענקית. וגם עוד מילה אחרונה לגבי התאוששות בשווקים, היא לא הייתה סימטרית. יש חברות וענפים שלא התאוששו כמו זה, יש חברות שמאוד הרוויחו. ענפי התעופה, התיירות, האנרגיה עדיין למרות ההתאוששות עדיין במאוד, רואים, בשוק דובי מאוד רחב. מנגד ענפי הטכנולוגיה, הרפואה, הם מצב הרבה טוב, וחלק מהחברות אפילו הרוויחו שם. אז כממוצע השוק זה לא תמיד נכון להסתכל, צריך להסתכל על הדוקטורים והחברות שם.
אז בוא נגיד שאנחנו, כפי שאתה אמרת, קשה מאוד לנבא כמה זמן ייקח עד שהכלכלה תחזור, אבל הפוליטיקאים והבנקים המרכזיים נמצאים בצומת של קבלת החלטות. הם למעשה מובילים את התהליכים האלה, ואיך הם יכולים לקבל החלטות? בוא תסביר לנו מה ההבדל בין תפיסת העולם באירופה, איך צריך לצאת מזה, באסיה, ארצות הברית ובישראל. מה ההבדל, מה כל אחד עושה? אז בוא נלך אולי צעד אחורה. ברגע שהבנו שיש משבר, המדעות הגיעו, בעולם שיש משבר, הראשונים שהגיבו זה הבנקים המרכזיים. הבנקים המרכזיים בעולם הם הראשונים שהגיבו. ברגע שהבינו שזה יוצא מסין, מגיע לשאר העולם, ואנחנו הולכים לנעילה, הם הגיבו ראשונים. ושם כל הבנקים המרכזיים בעיקרון הגיבו במספר צעדים, כל אחד בצורה שונה, שהקווים המרכזיים של התגובה שלהם הייתה כאילו הפחתות ריבית, מגוון צעדים להספקת נזילות השווקים, והגדת אשראי והלוואות למשקי הבית. ופה יש לנו הבדל גדול בין מדינות, איך אומרים, בנקים מערביים לבנקים לא מערביים, או בנקים בבעלות פרטית, שזה כמו רוב, כמו בישראל, כמו בארצות הברית, כמו באירופה, ובין בנקים בבעלות לא פרטית, כמו בסין לדוגמה. כאשר הבנקים נגיד בסין, מה, הוא בא מבעלות ממשלתית. אז שהממשלה רוצה, יכולה לכפות על הבנקים באופן, נגיד להם, תרחיבו את האשראי לחברות שצריכות עכשיו אוויר לנשימה, גם לחברות שבסיכון גבוה מאוד, גם לחברות בסיכון, תנו להם אשראי רחוב יותר, אני אהיה אחראית על ההפסדים שלכם, אז יכולים לתת אשראי. רק אני אחדד את מה שאתה אומר, אז את הכוונה שלך זה לבנקים מסחריים, לא לבנקים המרכזיים. לבנקים המסחריים, נכון, כן. הם יכולים לתת כיוון שהממשלות בבעלות. הבנקים המסחריים בעולם, במערבי, לא יתנו אשראי לחברות, גם בגלל הסיכון גבוה, הם בבעלות פרטית, הם לא יקחו להם סיכונים מעבר למה שרוצים, או לפחות יגלמו את זה בריביות. אז הבנקים המרכזיים מנסים לשכנע אותם כן לתת אשראי. איך הם משכנעים אותם כן לתת אשראי לחברות העסקים של הסיכון? אחד זה לקחת, לתת להם כסף בריבית זולה יותר שהם יגלגלו את זה לחברות, או הם יכולים לתת להם לקחת ערבות על חלק מההלוואות, הם צריכים לשכנע אותם להגדיל את האשראי וזה, או על ידי הגדלות רגולטוריות, הקטלת יחס תנימות ההון, בדרכים יותר עקיפות כדי להעביר את כל התהליך הזה. יש יתרונות וחסרונות הרי לכל אחד מהשיטות. החיסרון בשיטה כמו בסין, שזה יוצר פתח גדול מאוד לשחיתות, הקצאה לא נכונה של משאבים, והרבה חברות, אומרים, הרבה חברות זומבי יהיו אחרי המשבר. בשיטה המערבית יש גם יתרונות וחסרונות, החיסרון זה שזה מגיע לאט יותר, וחלק מהענפים, גם אם שנות התערבות, חלק מהענפים לא מקבלים אשראי, בעיקר בענפי התעופה והתיירות. עכשיו, הבנקים המרכזיים, אני אגיד מקודם, הם הגיבו ראשונים, הם הורידו קודם כל ריבית, וכל מדינה הורידה ריבית מאיפה יכולתה. ארצות הברית היחידה בין המדינות הגדולות שהורידו הרבה כי כבר העלו את הריבית. בגוש האירו הריבית כבר שלילית, אז זה פחות מגיבים כריבית, ואצלנו בישראל בחרו רק באפריל הוריד את הריבית. בנוסף, הצעד הבא היה נזילות. הבנקים המרכזיים רוצים למנוע, דבר ראשון רצו למנוע ריצה לבנקים. רצו למנוע מהמשבר הריאלי הזה להפוך למשבר פיננסי. רצו למצוא פשיטות רגל של בנקים. קנה שלי מכל הפעולות של הבנקים המרכזיים שהם יצליחו בדבר הזה. הבנקים המרכזיים יצליחו למנוע מבנקים ליפול, מבנקים לפשוט רגל, לא כמו שראינו אז במשבר הפיננסי, שכל שבוע קיבלנו הודעה עוד בנק פשט רגל ועוד בנק פשט רגל ועוד בנק אולם, פה הם רוצים למנוע את הדבר הזה, יעשו כל מה שביכולתם, לדעתי פה הם יצליחו, לפחות בנושא הזה שם. ודבר נוסף, הם צריכים נזילות השווקים. כרגע במשבר, מה שקורה לחברות למשקי בית, הם רוצים cash is king, הם רוצים את המזומנים, מזומנים קרובים אליהם, כי הם לא יודעים כמה זמן הם לא יהיה להם הכנסות, הם צריכים מזומנים. הדבר גרם לנהירה אדירה למזומנים בכל העולם, ובעיקר למטבע הכי המרכזי של העולם, הדולר. זה יצר משבר נזילות. אז הבנקים המרכזיים בכל העולם החלו לרכוש אגרות חוב ממשלתיות כדי להקל על הנזילות. בישראל גם ראינו עליית תשואות חדה באגרות חוב הממשלתיות, כאשר היה פדיונות גדולות בקרנות הנאמנות ושינויים במסלולים בגופים המוסדיים, וראינו יציאת כספים.
בנק ישראל נכנס והתחיל לרכוש בשוק המשני. במרץ בלבד הוא רכש רק 8.5 מיליארד שקל, כאשר הוא הודיע שהוא נותן לרכוש בערך 50 מיליארד, בערך פי 3 מהכסף שהוא רכש עוד במשבר הפיננסי. בארצות הברית, בוא נתחיל קום מאירופה, באירופה, הבנק המרכזי, אחרי כמה היסוסים, הודיע שהוא ירכוש בערך 750 מיליארד אירו של איגרות חוב ממשלתיות, כאשר הוא החליט לשבור את הכללים, והוא אמר שאני לא מחויב לקנות איגרות חוב מכל מדינה לפי גודלה היחסי. אם בעבר, כשהבנק המרכזי רכש איגרות חוב, הוא בעיקרון נצמד לאיזשהו קי, כאילו גודל, הוא רכש בכל מדינה לפי גודלה. הוא רכש בעיקר מגרמניה, מצרפת ואיטליה, כל מדינה לפי גודלה. בתוכנית החדשה הוא אמר, אני לא מחויב לעבוד בכללים האלה, זאת אומרת שתיאורטית הוא יכול לקנות יותר אג"ח של מדינות הפריפריה בשוק המשני. בנק מרכזי אחר שפעל עוד יותר בחוזקה עם סכומים יותר גדולים, זה הבנק המרכזי בארצות הברית. בהתחלה הוא אמר, אני מגדיל את זה ב-700 מיליארד, ובסוף הוא אמר, אני קונה ללא הגבלה אג"ח ממשלתי כמה שאני אצטרך. זה רמה עוד יותר גבוהה. כדי הכל, כדי לספק נזילות השווקים. נזילות השווקים, כדי שלא יהיה בעיות, כי... ולדעתי יצליחו. זה לגבי לקנות אגרות חוב מדינה, אבל איך מבטיחים את מה שאתה אמרת קודם, איך דואגים שהמערכת הבנקאית תיתן אשראי במצוקה כל כך גדולה? אנחנו רואים הרי ביקורת מאוד גדולה לתוכניות של משרד האוצר, שזה לא פשוט לא יוצא לפועל. לא, זה הצד הפיסקלי, נכון. אז מילה אחרונה אני אגיד על הרכשות ממשלתיות. מי שעוד עושה רכשות ממשלתיות בצורה עוד יותר עשירה, זה הבנק המרכזי בבריטניה, שרק יכריז בשבוע הבא, אני לא קונה יותר את האג"ח הממשלתי בשוק המשני, אני קונה ישירות מהממשלה. הממשלה מנפיקה, אני קונה את זה ישירות. שזה מאוד מאוד ריסקי, כי זה ממש ממש הדפסת כסף. זה לא שעושים את הסיבוב דרך משקיעים מוסדיים, זה ממש הדפסת כסף, וזה דעתי קצת מסוכן ביציאה, אבל אנחנו עוד רחוקים מזה. למה אתה רואה בזה סיכון? כי פעם אחת עשו דבר כזה, זה היה בשנות ה-30, ועד היינו בעיה של הייפר אינפלציה והדפסות כסף, ושהפסיקו עם זה, היינו באיזה מלחמת עולם גם. הדבר הזה שהממשלה מנפיקה אגח ישירות לבנק הזה ומדפיס את זה, זה מאוד בעייתי, כי זה מתי שהוא יכול לגרום לאובדן אמינות. ארצות הברית אומרים יכולה לעשות את זה כי כולם רוצחים את הדולר בעולם. אבל מדינות אחרות שנסו לעשות דבר כזה, ונגיד אם נלכת במקרה הקיצוני כמו זימבאבווה שעשתה את זה לפני כמה שנים, ראינו את המטבע של העובר תיחות של... שערך המטבע שלה הגיע לערך שהנייר עליו הוא מודפס. זה במקרה הקיצוני היחיד. אז אני אומר, אם הבנק המרכזי בבריטניה עושה מהלך כזה מסוכן, זה קצת להתיק כבר שבירת כללים רחבה יותר, ויכולה להביא לסיכונים רחבים יותר וציפיות גדולות יותר מהבנקים המרכזיים כן לממן את הממשלות, וזה יהיה בעיה של חובות ואובדן ערך מטבע, וזה יכול לעשות בעיה. פה עכשיו לא קורה, כי כל המשבר משותף לכולם ביחד במשבר. זה לא רק מדינה אחת. כולם ביחד, אז כולם ביחד נפגעים. אבל אחר כך שהיציאה לא תהיה סימטרית, זה יכול ליצור בעיות, מה שהבנק המרכזי בבריטניה עושה. אבל זה עוד רחוק מאיתנו. אמרת איך עוד יכולים הבנקים להקל על החברות שצריכות אשראי. אוקיי. אחד מהדברים זה גם בחברות מגזרות אשראי באג"ח קונצרני. אז הבנק המרכזי בגוש היורו כבר קונה אג"ח קונצרני. הבנק המרכזי בארצות הברית גם הודיע שגם הוא ירכוש אגרות חוב קונצרניות. בעצם זה, הפעולה הזאת היא, גרמה לירידה במרווחים של הקונצרניות, ועוזרת לחברות יותר לגלגל את החוב שלהם בריביות טובות יותר. אבל הירידה במרווחים לא הייתה מהירה מספיק. אז לפני, בחג הפסח, הבנק המרכזי בארצות הברית אמר שאני אקנה גם אגרות חוב של חברות שאיבדו דירוג השקעה עד ה-22 במרץ. מה זה אומר? תיאורטית, הוא קונה גם אגרות חוב של חברות שהיא כבר לא בדירוג השקעה. דירוג השקעה. ואפילו מאפשר לקנות תעודות סל של אגרות חוב והעיד. שזה מהלך עוד יותר רחב, הכל על מנת לצמצם את המרווחים, כדי שחברות יוכלו לגלגל אשראי, גם חברות טובות יוכלו לגלגל אשראי גם במצב הנוכחי. הכל כדי להוריד את המרווחים. ולעתיד המהלך הזה בהחלט מסייע ועוזר. נשאר רק עוד סוג של חברות, זה חברות שלא יקבלו אשראי לא משנה מה, זה בעיקר ענף האנרגיה, התעופה, התיירות, ששם אנחנו לא רואים כרגע אופק להתאוששות, לפחות עד שלא יהיה חיסון. פה הבנק המרכזי כבר לא יכול לסייע יותר.
לא משנה כמה הוא ייתן, הבנקים לא ייתנו אשראי לחברות בנושא הזה בסיכון רחב יותר, לא ייתנו. פה צריך לבוא לצד השני, למדיניות הפיסקלית, לממשלות. ופה בענפים האלה, מה שאנחנו רואים, יש הבדלים בשונות בעולם. בעיקרון, דוגמה בענפי התעופה. ענפי התעופה בארצות הברית מסתיק המון המון עובדים, והם הגיעו רק לאחרונה להסכם עקרוני, שהם מסייעים במענקים ישירות לחברות האלה, כדי שישלמו משכורות, בתנאי שהם לא מפטרים עובדים, לא מחלקים דיבידנדים, לא קונים מניות, לפחות עד סוף הרבעון השלישי. זה על ידי מענקים, זה תמורה רק נגיד ל-10% מהחברה. לא הלמה בכלל, רק חלק מהלמה חלקית בלבד. באירופה ראינו בחלק מהחברות, התעופה הלאימו אותם, כמו על איטליה שהלאימו אותה שוב, ולעתי אנחנו נראה עוד הלמות של עוד חברות תעופה. עכשיו, באסיה גם אנחנו רואים חלק מאסיה ובסין, בהודו ובסין, אנחנו רואים גם עוד חברות, ממשלות שמלאימות חברות תעופה. זה חברות, ונראה גם בטח בענף התיירות גם עוד חברות מועלמות, כי במקרה הזה או שנותנים מענק שחזר, או שמלאימים, כי לא יהיה... כי צריך לציור רחב יותר, ושם זה יותר שאלה פוליטית, אני חושב. אולי בארצות הברית, האיגוד העובדים, הוא בשנת בחירות, מאוד מאוד חזק לתעופה, אז הוא אולי מפעיל לחצים, וזה עזר לחברות האלה לקבל מענקים. שמה. אולי ארגון הבתי המלון הוא יותר חלש, אז קשה יותר. לדעתי איפה, במדינות שיש בו ארגוני עובדים חזקים, הם הצליחו אולי יותר לקבל מענקים מהמדינה כדי לעסקים האלה. במדינות שפחות ארגוני עובדים, פחות לחצים, שם נראה יותר העלמה משתית ויותר פשיטות רגל של חברות שם. אם אנחנו מנסים להבין את זה במבט על, הרי הפתרון פה, לא משנה באיזה ורסיה אנחנו מדברים על זה שמגדילים את החובות הלאומיים. כל מדינה לפי הבאג'ט שהיא מחליטה. נכון. מה התקרה שהפוליטיקאים יכולים לשים לסיפור הזה? כי עיקרון, אנחנו מגיעים לנקודה שהגענו למשבר חובות מ-2008 שלא נפתר, שיא החובות הם בסי, אז אין שום סכנה שטיפוס ברמת החובות תיצור סיכונים עתידיים יותר גבוהים? קודם כל, כרגע במשבר אני חושב שלא צריך להסתכל על סיכון בגדלת החובות, צריך לעזור למשבר, לאפשר לחברות כמה שיותר אוויר לנשימה, כדי שנצא מהמשבר, הם לא יפשטו רגל לגמרי, הם יוכלו להתאושש, אולי ביטיות, אבל להתאושש. אז כרגע להסתכל למשבר חובות. עכשיו, לא כל המדינות בעולם בחוב, אנחנו כמו ישראל, דוגמה חיובית, הגיע מצב טוב יותר עכשיו מאשר על ב-2008. אז לא כולם, אבל בהחלט, כל הגירעונות האלה, מתישהו יצטרכו לשלם עליהם. אבל לא נדבר על זה עכשיו, נדבר על זה עוד שנה, כשנצא מהמשבר, כל הגירעונות האלה יצטרכו לשלם, ואיך ישלמו עליהם? על ידי העלאת בעתיד, העלאות מיסים, קיצוצים לדעתי יעבור בסקטור הציבורי יותר. כרגע רוב הנזקים הוא בעיקר עובד בסקטור הפרטי יותר בכל העולם. לדעתי מתישהו יהיה גם לגיטימציה פוליטית יותר רחבה, גם שחלק מהסקטור הציבורי יספוג חלק מהנזקים. וזה נראה בעתיד שם. וזה יעבור על חשבון גם הטבות והעלאות מס עתידיות שם, על חשבון הדורות העתידיים. אבל אם הפוליטיקאים לא יהיה להם את היכולת להעביר קיצוצים בסקטור הציבורי, אז אנחנו נראה עלייה בפרמיות הסיכון, ואז אנחנו נראה עלייה בתשואות ומרווחי הסיכונים מול המדינות. אנחנו נראה את זה. נראה בנקים מרכזיים באים לעזור, ונראה יותר בנקים מרכזיים לעזור, אבל הם לא יצאו מזה אם יפרסו את החוב ליותר שנים, ופשוט יהיה להם פחות יכולת לעשות. אתה אומר, אם הסקטור הציבורי יהיה יותר קשה לעשות, כמו שקורה באירופה, נכון, ואז זה צריך לבוא בפתרון בגרונות גבוהים יותר, ובצורות איגרות חוב גבוהות יותר. לא כרגע, אבל בעתיד, שאני אצא מזה. כי מתישהו את החובות האלה צריכים לשלם. או ככה, או לשחוק אותם על ידי אינפלציה. המדינות ירצו להעלות את האינפלציה, כדי לשחוק את החובות האלה, כדי לשחוק את הרחובות. עשו את זה בשנות ה-30, עשו את זה בשנות ה-80, יצאו באינפלציה כדי לשחוק את הרחובות האלה, בהחלט. אבל אנחנו עדיין לא מדברים. כרגע אנחנו לא צריכים לדבר על הדבר הזה, כרגע אנחנו צריכים עדיין, ממשלות צריכות עדיין לפעול בכסף הזה. עכשיו, כל מדינה פועלת גם במדיניות הפיסקלית בדרך אחרת. גם. עיקר הדברים, ופה יש לנו גם הבדיל, כמו שאמרתי, בבנקים יש את זה בבנקים מערבים, לבנקים ביום מתפתחות בבעלות ממשלתית,
גם פה יש הבדלים גדולים, בעיקר במייצבים האוטומטיים. כמובן ברוב אירופה, ישראל, בארצות הברית בשיעור נמוך יותר, אנשים שהם מאבדים, יש להם דמי אבטלה, יש להם איזשהו חזרה, לא ישר כאילו עוברים מ-100 ל-0, יש איזה מייצבים שעוזרים קצת לרכך את המכה. אז פה מה שעשו רוב הממשלות זה הם הגדילו את המייצבים האוטומטיים, הגדילו את ההטבות למובטלים או על ידי הערכת תקופת האבטלה כמו ארצות הברית, או על ידי הערכת הסכום הכסף שמקבלים כמו באירופה, או בישראל נגיד על ידי הקטנת זמן הזכאות לקבל דמי אבטלה. זה מה שהם עשו כל מדינות אחרות. במדינות המתפתחות, שם יש הרבה כלכלה לא רשמית, פחות תשלומי מס. שם יש פחות מייצבים אוטומטיים, והם ייפגעו יותר, והם יתאוששו יותר לאט מכל המשבר הזה. פה התגובה הפיסקלית יהיה פחות טובה. מה שעוד הממשלות צריכות לעשות זה, דבר אחרון, כמו שאמרת, לסייע לחברות, לתת להם אשראי לחברות. ופה יש הבדלים עצומים בין המדינות. הממשלה יכולה לסייע לכל מיני חברות, לתת להם אשראי שמה, או אבל היא לא יכולה לתת אשראי ישירות לרוב, אלה על ידי מענקים, לתת אשראי נגיד דרך הגופים פיננסיים, דרך הבנקים, דרך קרנות משותפות. ופה המדינה לוקחת נגיד ערבות על חלק מההלוואות. כמו שיש נגיד, כמו שארצות הברית לפעמים פעם הייתה ערבה לחלק מהאגרות החוב של ישראל, המדינה יכולה להיות ערבה לחלק מההלוואות האלה. ועכשיו, איזה שאלה, כמה אחוז הם לוקחים מההלוואות האלה, המדינה לוקחת על עצמה. אז בתוכנית שארצות הברית, הבנק המרכזי הציג לפני חג הפסח, כלומר, בחלק מההלוואות, בעיקר לאג"ח מוניציפלי, בחלק מההלוואות לחלק מההלוואות, הבנק המרכזי יהיה ערב ל-95% מההלוואה. יהיה ערב ל-95% מההלוואה, והבנק שמלווה את זה, רק ל-5%, ואז זה נתן מוטיבציה גדולה מאוד להלוואות ואשראי לעסקים ולנשימה. נכון, זה בעיקר לחברות הגדולות והבינוניות, הן מרוויחות יותר מזה, אבל זה נתן. בגרמניה גם עשו תוכנית רחבה מאוד, או בסקנדינ, ושם הם בממוצע ערבים בערך ל-90% מהלוואות. קנדינה 70%, צרפת 60% מהלוואות. פה יש הבדל נגיד בישראל, בתוכנית הנוכחית, שהיא לא עברה עדיין, עדיין לא עברה, היא עדיין הממשלה. בתוכנית הנוכחית של קרן הלוואה, הממשלה ערבה רק ל-15% מהלוואות. וזה שחום נמוך יותר במיוחד בהשוואה בינלאומית. פה ההבדלים הגדולים ביותר בינינו לבין מדינות אחרות. כמה מבחינת, אמרנו שישראל מגיעה למשבר הזה יחסית במצב מקרו-כלכלי טוב. למה היא לא יכולה להרשות לעצמה צעדים יותר משמעותיים לטובת העצמאים שנמצאים במשבר מאוד גדול, וגם באמצעות הלוואות וגם באמצעות מענקים? מה החסם שיש פה? שאלה מעניין מה החסם. זה לא כאילו שזה הכל טוב. אם אתה הלוואות ב-90%, אם אתה ערב, המדינה ערבה ב-90% הלוואות, אתה יודע שחלק מהחברות שיקחו את ההלוואות, חברות שלא יחזירו את זה בכל מקרה. חברות שהיו חלשות מלכתחילה והיו צריכות פשוט רגל, ועכשיו שורדות רק בזכות הלוואות, אבל אין להם באמת הצדקה קיומית, ורק איזה מעכב את הדבר הזה. ואתה יודע, נותן גם הלוואות במענקים, והלוואות בתנאים כאלה נדיבים, אתה יודע שזה גם מקטין את המוטיבציה של חלק מהחברות להתייעל, להשתפר ולהחזיר את ההלוואות במהירות. זה החיסרון. אז יכול להיות שזה חלק מהשיקולים שגם נבוא בשיעור, באחוז ההלוואות. אם בישראל גם כדי להקטין את המוטיבציה, או נגיד להגדיר את המוטיבציה של חברות להתייעל שם. אבל מבחינת הכריות ביטחון שיש למדינה כדי לעשות מהלך מקרו-כלכלי, אז עד כמה יש מרווח? בוא נגיד זה ככה, כל עוד אין ממשלה, אנחנו ממשלת מהדבר, ואנחנו בתקציב המשכי, זאת אומרת שתקציב... הממשלה לא יכולה להגדיל את ההוצאה שלה ללא ממשלה, ללא מעבר. היא לא יכולה לעשות תוכנית חדשה, או לא נכונה, זה לא בדיוק נכון, זה לא מדויק, היא מוגבלת ביכולות שלה לעשות. אז אם הממשלה רוצה להגדיל את הדבר הזה, זה ציור רחב יותר. עדיין כל כך צריכים שתהיה לנו ממשלה כדי שתוכל להעביר את החוקים החדשים האלה. ויש לנו קריות ביטחון, אבל צריך לראות איך לחלק את ההוגה הזאת, איך צריך לחלק את ההוגה קצת אחרת. אז לדעתי כן צריכה להגדיל את אחוז הערבות שהיא נותנת להלוואות, בהחלט המדינה, לאיזה מספר זה לא שאלה פשוטה, אבל לדעתי הרבה יותר גבוה, במיוחד שמה שקורה בעולם.
אבל אני לא חושב שזה יכול לקרות עדיין אם אין ממשלה. וזה החיסרון, זה החיסרון הגדול. אולי בתגובה שלנו למשבר, בסגרים, בתגובות, אנחנו רואים לזה בנתוני הנדבקים והמתים והמונשמים, אולי אנחנו טובים יותר ביחסית לאירופה, ארצות הברית, אבל בתגובה הפיסקלית, אנחנו מפגרים חלק מזה בגלל שאין ממשלה. בצד ההוצאה אנחנו מפגרים את דעתנו, דעתי אנחנו עדיין מפגרים, אנחנו יכולים לעשות יותר, אני מקווה ברגע שתהיה ממשלה, כן זה יקרה. אתה יכול לתת איזושהי פרספקטיבה, הרבה מהאנשים מנסים להשוות את המשבר הזה למשבר של 2008, מבחינת היכולת להתאושש ממנו ומבחינת היכולת והתגובה, האפקטיביות של התגובה של הבנקים המרכזיים והממשלות. איך אתה, אם אפשר להשוות בין המשברים האלה, איך אתה רואה את זה? אוקיי, אני לא חושב שאפשר להשוות עם משבר. המשבר של 2008, מדברים על זה רק 2008, אבל הוא התחיל בשווקים הפיננסיים עוד ב-2007, והוא הגיע לשיא נגיד ב-2009, שהתוצר העולמי נגיד אפס, אבל זה היה כמעט שנה וחצי של משבר וירידה מתמשכת. ושם, נגיד, אם אני מסתכל אז, במשבר חברות באמת לא ידעו איפה נהיה עוד שנה מעכשיו. אני חושב שעכשיו עוד גם השווקים רואים שאולי עוד שנה מעכשיו המצב יהיה יותר טוב, אבל אי ודאות היא בעיקר לטווח הקצר. אז לא נכון להשבר. אין ספק שהירידה הרגעית בתוצר עכשיו יותר חזקה מאז, אבל לדעתי גם ההתאוששות גם תהיה יותר מהירה. אבל שם נגיד היה משבר פיננסי והבנקים היו הגורם והמשבר הפיננס. פה, בוא נגיד, למדנו מהמשבר הקודם והתגובה הייתה הרבה יותר מהירה. של הבנקים המרכזיים, אז חששו מעלייה מהירה באינפלציה, ועלייה בתשואות עקב כל הדפסות הכסף, ראינו שזה לא קרה אז, ואז התגובה הייתה פה הרבה יותר מהירה של הבנקים המרכזיים ושל הממשלות. זה היה יותר מהירה, וזה, כשיצא המשבר, הוא ניצא מהר יותר בגלל התגובות החיוביות של הבנקים המרכזיים ושל הממשלות. שזה בהתחלה שהתחילה הורדת ריבית, אם אני זוכר נכון, הייתה ביקורת, השווקים קיבלו את זה בתור איתות שלילי שהפד מוריד את הריבית במכה בהפתעה, זה התחיל בתור משהו שלילי ושינה כיוון שעכשיו מחמיאים לבנק המרכזי. כן, לא, הבנק המרכזיים לא מקבלים קרדיט, ומצד שני זה קשה מאוד לחשוב אתה במקומך לדעת מה לעשות על גבי, אין לך נתונים רעים, הנתונים הרעים, אנחנו נקבל החודש הזה, אנחנו צריכים לקבל נתונים רעים. רק לפני יומיים קיבלנו נתונים בסין שהתוצר ברבעון הראשון התכווץ בכמעט 35% בשיעור שנתי. אז הנתונים הרעים אנחנו נתחיל לקבל רק בחודש הקרוב מכל העולם נתחיל לקבל את זה. אז אם לפני חודש עדיין לא היה נתונים רעים, כל הנתונים היו יחסית פנטסטיים, רק דיברו על זה, מספר הנדבקים היה נמוך. ובשעה הזאת לפעול כזה בנחישות, אז גם היה חיובי. מנגד זה הוצאת לשווקים, אומרים, תקשיבו, יש פה משהו הרבה יותר גדול ממה שחשבתי. אז להגיד אם זה היה נכון או לא נכון, אני חושב שהאגרסיביות של הבנק המרכזי בארצות הברית, והנחישות שלו להראות שאני לא ניתן לבנקים ליפול, לא ניתן למשבר ריאלי לפור, משבר פיננס, ואני מנסה להזרים אשראי בכל מצב, גם עוד. בנוסף, גם לא לשכוח, גם מזרים דולרים בכל העולם. הביקוש לדולרים זינק בכל העולם, חלק מזה גם בגלל הירידה במניות והעלייה בדרישות לביטחונות. בכל העולם היה צריך דולרים, ואז הדולר התחיל מאוד מאוד להתחזק בעולם. וזוכרים שהשקל היה פיחות, הגיע כמעט ל-3.8 מול הדולר עוד במרץ. הוא אפילו עבר לרגעים. אפילו עבר יותר מזה. ואז גם הבנק המרכזי בארצות הברית התחיל להזרים, לא, להזרים דולרים כמעט לבנקים המרכזיים, בהתחלה לחלק מהבנקים המרכזיים אחרים בעולם, ואז יותר, כדי להקל על מצוקת הדולרים בעולם. וגם בנק ישראל התחיל להשתמש ביתרות המטח שלו. דיברנו על ביקורות על בנקים מרכזיים. בנק המרכזי, אז סופג המון ביקורת על יתרות המטח הגדולות שלו, על הגידול ביתרות שלו, על שימוש ביתרות שלו, למה הוא צריך את זה, זה, אבל אני זוכר, הלכתי אז למסיבת העיתונאים עוד ב-2008-2009, שהחליטו להתחיל להגדיל את יתרות המטח כאחוז מהתוצר, ואז ידעו חלק מזה ככרית ביטחון למקרה של משבר. ועכשיו יש לך כרית ביטחון גדולה למקרה של משבר כדי לעזור. בגלל זה אנחנו עדיין חיוביים על השקל, בטווח הארוך יותר, כי אנחנו רואים שבנק ישראל, כשבעיתות משבר, והיה באמת משבר ונזילות, יש לו את הכלים לפעול, והוא מוכן לפעול במהירות. רן, תודה רבה על הסקירה הזאת.
כן, אם אני רוצה רק לסכם, המשבר והתפשטות הנגיף הביאה לתגובה מדיניות חדה של הבנקים המרכזיים בכל הממשלות בעולם. ומרבית הבנקים המרכזיים גם הפחיתו ריבית, גם הספיקו צעדי נזילות, וגם ניסו להקל את תנאי האשראי והמרווחים לחברות. גם הממשלות הרחיבו על תוכניות רחבות כיף לפיצוי נפגעים מהמשבר, ועל אמנת אשראי, וגם להגדיל את ההוצאה הציבורית. כל מיני בכיוון אחר שם. אבל מתי שנתחיל לדבר על המשבר, זה רק בגלל, נתחיל לדבר על יציאה המשבר, זה רק בגלל שלושת העקרונות שאמרתי עוד בהתחלה. או שנראה חיסון, או שנראה טיפול תרופתי יעיל, או שנמצא זה דרך טובה לגילוי נדבקים. ושאחד מהדברים האלה יתמשו, אנחנו נתחיל לדבר על עולם נורמלי, ואז נתחיל לדבר על השאלה הבאה הגדולה, על כל אסטרטגיות היציאה, המשפעות של השווקים, והגירעונות, וזה... שאלה לפודקאסט אחר. שקודם כל יהיה לנו ודאות רפואית, ואחרי זה נוכל להתקדם הלאה. נכון. טוב, נהיה במעקב. רן, תודה רבה על הזמן שלך. בשמחה.